חזרתי מטיול של שנה במזרח עם החלטה אחת, לא לתת לעצמי ליפול. תכלס, יכלתי לקחת את הזמן לחפש עבודה באיזי, אבל ידעתי שהדרך היחידה שלי לא להיכנס לדיכאון היא פשוט לקפוץ למים, הכי עמוקים שיש, בבת אחת. היי, נעים מאוד, אני קרמל. האמת שכל השיגעון הזה התחיל עוד קודם, בצבא. הייתי בתפקיד משרדי וחיפשתי עניין, אז סתם נרשמתי לקורס ללימודי פילאטיס. בחיים לא חשבתי שאני אאמן, אבל התאהבתי בזה ומהר מאוד מצאתי את עצמי עם יומן מלא ורשימות המתנה לשיעורים. הרעב שלי ללמוד תנועה רק גדל, אז טסתי למזרח, שם העמקתי ביוגה אצל המורים הכי טובים שיש. על הדרך פגשתי את אהבת חיי, ופשוט הבנתי שאני חייבת להמשיך להתמקצע עוד כדי לתת את הכי טוב שלי. כשנחתנו בארץ, מימשתי את כל ההחלטות המשוגעות האלה. גם פתחתי את הסטודיו הזה, House of Flow, שבו אני יכולה להביא הכי את עצמי בעולם. וגם נרשמתי ללימודי נטורופתיה ותזונה שאני עושה ממש עכשיו. האמת שזה ממש לא תמיד ורוד כמו באינסטגרם. לשלב לימודים כאלה תובעניים עם להיות בעלת עסק זה חתיכת אתגר, ויש מלא ימים עמוסים בטירוף ומלא רגעים של לחץ וסטרס. אבל אז מגיעים רגעים בסוף שיעור, שאני רואה אתכם יוצאים מפה עם מלא אנרגיות חדשות, וזה פשוט שווה לי הכל. אז נעים להכיר, אני כאן כדי ללמד תנועה, תזונה, ולתת לכם מקום שהוא בית לגוף ולנפש. מוזמנים להצטרף למסע הזה איתי.